בוקר טוב. נשלים עוד קצת הלכות, אומר הטור. בעצם התחלנו, נגענו בזה אתמול בסימן תפקוף צדי ב', כמה תוקעים בחזרת השץ. מחזיר השץ התפילה ותוקעים למלכויות תשרת פעם אחת ולזיכרונות תשת ולשופרות תרת. זאת אומרת, סך הכל, אומר הטור, כמה תקיעות תוקעים, כמה קולות שומעים בחזרת השץ, 10 קולות. ומן הראוי שיתקעו למלכויות תשרת, תשת, תרת, פעם אחת, וכן לזיכרונות וכן לשופרות. זאת אומרת, אומר הטור, ככה נהוג, אבל מן הראוי לתקוע 10 למלכויות, 10 לזיכרונות ו10 לשופרות, כלומר 30 ולא 10. ואחי איתה ברוך שכתב, ואני זה מחמירים, תוקעים 30 כדי יתבין, 30 בישיבה, בתקיעות דמי יושב, ו30 בלחש, ו30 על הסדר, 30 בלחש בתפילה בלחש, 30 בחזרת השץ, כנגד 100 פעיות לפאי ימי דה סיסרה. זאת אומרת, אמו של סיסרה, פעתה ו100 פעיות, וכנגד הפעיות האלה אנחנו תוקעים 100 תקיעות. למה דווקא צריך לתקוע 100 תקיעות כנגד זה? הפעיות של ימי דה סיסרה זה פעיות של רחמים, שאמא מבקשת רחמים על בנה. אז אנחנו צריכים לעורר את הרחמים שלנו, כנגד הרחמים שהתעוררו אז, ולומר לקדוש ברוך הוא, אתה תרחם, מה שהיא פעתה, את פעתה, אנחנו גם פועים גנוך הגנך וילו לילל, כדי, אבל יש לו רק 90, 30 מיושב, 30 בלחש, 30 בחזרת השעת, והנה אין 10 אינון כשגומרים כל התפילה, וכל תקיעת היחידה אם היא באה להיות 10, תשרת, תשרת, תרת, והנה 100, זאת אומרת, כל יחידה זה תשרת, תשת, תרת, זה 10 נקודות, ולכן 10 קולות, ולכן, כן. ורבנו תם התקיניג לתקוע תשרת למלכויות, וכן לזוכרות, וכן לשופרות. ועוד מנהגים אחרים, והעיקר, כמו שכתבתי, וכן כתב רב אלפס, בדינו, זה מעניין, אנחנו למדנו שאם זוכרים את הטור, הטור הביא את רבי יצחק, אמר רבי יצחק, למה תוקעים ולמה תוקעים? אז הרחמן אמר תיקו, אלא למה חוזרים ותוקעים, בריאים ותוקעים? כדי להרבב את השטן. אז אמר הטור, על איזה תקיעות מדובר? אמר הטור, מדובר על התקיעות דמיושב, למה חוזרים ותוקעים, למה תוקעים אותם במיושב? כי עיקר התקיעות, אמר לנו הטור, בסימן תפקוף פי, כמדומני, עיקר התקיעות זה על סדר חזרת השץ. כאן הטור כותב להפך את המינת השיטה השנייה, שיטה תריף, אתה בלפס בדינו שיהיו תוקעים על סדר הברכות, כדי שתוקעים שהם יושבים, כלומר מצד הדיינה צריך 30, אלא כיוון שאין הברכות מעקבות התקיעות, הרי יצאו ידי חובה באותם שתקעו כשהם יושבים, ודי להם לתקוע תשרת, תשת, תרה, זאת אומרת 10 בסך הכל על סדר הברכות פעם אחת, שלא להטריח הציבור. לא נצליח הציבור, מזה אנחנו סתם למדים כלל. מה זה תירחא דציבורא? תירחא דציבורא זה לא רק שעושים חצי שעה, 3/4 שעה. תירחא דציבורא, כמה זמן לוקח לתקוע 30 תקיעות? 2 דקות, אולי 30 תקיעות, 3 דקות למי שתוקע יותר לאט. זה כולו, לא להטריח את הציבור, לשמוע רק 10 ולא 30. עוד 20 תקיעות זה תירחא דציבורא. מזה לומדים מה זה. וכן המנהג בכל העולם, כל העולם תוקעים רק 10 וזה. כן, ואנחנו בכל אופן מאמצים בחלק את שיטת רב עמרם גאון, מי אמר לנו כאן הטור. אנחנו הייתה בערוך, שיטת הערוך, שנכון שאנחנו לא תוקעים בלחש, אבל תוקעים, סך הכל רוצים להגיע ל-100 תקיעות, וכן אמרנו בכל העולם, כן, עם סך. ואחר כך כתב בסימן תפקוף צדיביו, כתב רב עמרם, לאחר תפילה מרעים תרועה גדולה בלא תקיעה, כדי להרבב השטן. תרועה גדולה, נראה מי שיעשה לנו את התרועה הגדולה הפעם. ורבי כתב, לא בתורת מנהג, אלא אני עושה, אלא מקיעתא רבי יצחק, אמר, מכי מסיים שץ תקיעתא ביבנה, כשהיה מסיים שץ התקיעות ביבנה,
לא שמע איניש אודני מכל תקיעתה. זאת אומרת, היה רעש גדול, כל יבנה הייתה רועשת מכל התקיעות. כלומר, כל אחד שהיה לו שופר, היה מוציא את השופר ותוקע. למדנו שיחידים היו רגילים לתקוע אחר התפילה, ואם היינו עושים כן, אין לקרוא בדבר שכבר יצאו ידי חובה, כן, נפטרים בבתי השלום, עוד נקודה אחת, ואוכלים ושותים ושמחים ואין להתענות בו כלל. הטור מביא כמה וכמה מנהגים, יש מנהגי חלום, להתענות על חלום ומעדין. בכל אופן, גם השולחן ערוך כותב את ההלכה הזאת, אוכלים ושותים ושמחים ואין מתענים בראש השנה ולא בשבת תשובה. אמנם לא יאכלו כל שבעם, למען לא יקלו ראשם ותהיה יראת השם על פניהם. אז אומר המשנה ברורה, רצה לומר, אף שהוא יום הדין, מכל מקום מצווה ששמחת בחגיך שייך גם בו. למרות שאנחנו לא אומרים יום שמחה, אבל ושמחת בחגיך שייך גם בו. וזה מפורש באמת בספר נחמיה, כאשר עזרא הסופר קורא את התורה ביום הראשון של ראש השנה, וכל העם בוכים שהם לא ידעו שראש השנה בכלל, ביום א' תשרי, ואז הלוויים, אז הם מחשים אותם, העם בוכים, בוכים היו העם, ואומרים, לכו, יאכלו, יאכלו משמנים ושתו ממתקים, ושילחו מנות להינכון לו, כי קדוש היום לאלוקינו, וחדוות השם, ואל תעצבו ביום הזה, כי חדוות השם עם עוזכם. זה הכל פסוקים בנחמיה, שבעצם מעודדים את העם ללכת ולשמח. מזה לומדים שיש גם שמחה בראש השנה, ולמרות שזה יום הדין, באמת לקבל אותו בשמחה. ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, ויכתוב את כולנו לחיים טובים, ארוכים, לבריאות ולהצלחה בכל דרכינו. שנה טובה ומבורכת.